מה, ישמעו אותי ברדיו? לא, איזה כיף לי. אוואן, אותו, אתרי, אפור! גם עד אחד רצה להיות ענק, נק, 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 לכן התחיל במרץ רב לזלול הכל. אכל המון עוגות עם קרם, שתה קצפת עם קפה, ולהפסקה קלה שתה מרק. אכל סלט פירות עם צימוקים, קים, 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 אכל קציצות עם פטריות וחמוצים, צלל הרים של אגוזים, ולסיום שתה ליפטן, אך נשאר הזה וגם קטן, טן, טן. והלוואי שגם אני, כמו אותו עץ בעוני, מוכן לזבול בלי להפסיק, וגם להיות קטן פוסיק. ואם אני כמו גמד, אוכל לזבול גלידה לעד, אז בטח איזה שש צרות, היו מעל כתפה יורדות. גמד אחד רצה להיות ענק, נק, נקי, חשב שאלוהים אוהב רק ענקי. ואם עוד חי הוא אי בזר, הוא עוד יושב ומנסה, אך תמיד נשאר כזה רזה, זה, זה. והלוואי שגם אני, כמו אותו עץ בעוני, מוכן לזלול בלי להפסיק, וגם להיות קטן כמו פסיק. ואם אני כמו גמד, מוכן לזלול בלי דלת, אז בטח איזה שש צרות, היו מעל תפי עודות, לא! גמד אחד רצה להיות ענק, נק, נקי, חשב שאלוהים אוהב רק ענקי. ואם עוד חי הוא אי בזה, הוא עוד יושב ומנסה, אך תמיד נשאר הזה. אוי, הלוואי והייתי כמו אולסי פרי.